מה זה אימון נוירופידבק, ולמה בכלל לאמן את המוח? השפה של המוח היא פעילות חשמלית וכימית. השפה הזו קובעת איך אנחנו מרגישים, כמה נהיה מרוכזים וכמה אנרגיה תהיה לנו. כשהפעילות הזו יוצאת מאיזון, אנחנו מרגישים את זה מיד. תחשבו על זה כמו נורה שנדלקת ברכב. אנחנו נוסעים כרגיל, ופתאום נורת אזהרה. הנורה לא הבעיה, היא רק הסימן. בדיוק כך המוח עובד. נוירופידבק הוא אימון שמחזיר את המוח לאיזון. כמו חדר כושר למוח. המוח מקבל פידבק מדויק בזמן אמת, ומתחיל לאזן את עצמו מחדש. זה תהליך עוקף מחשבה, לא פולשני ולא כואב. בזמן שאתם צופים בסרט, המוח עושה את העבודה בשקט, מאחורי הקלעים. וכשהמוח מאוזן יותר, פשוט מרגישים טוב יותר.